מהנדסי המועצה שלימן נסרדין, תושבים התלוננו, גם לקח לכם הרבה זמן להגיע. זה לא נכון, אנחנו מגיעים באופן רצוף ושוטף, יש גם דברים דחופים מאוד שצריך לטפל בהם. אתה יודע שאנחנו בעצומו של תהליך פרדות ופירוק, נתונים שמשרד הפנים צריך לקבל אותם, תברים ותקציבים, ולכן כשסיימנו את העבודה הדחופה הגענו, ואנחנו עושים מה שצריך למען התושבים ולמען רווחתם. תודה, 4 חודשים הם סובלים לך. ידי היקר, אתה הרי לוית את הפרויקט היום הזה, ואתה יודע טוב מאוד שבלי סלימן נסרדין לא היה פרויקט כאן, לא הייתה עיר ולא היה ראש עיר ולא היה אף אחד וגם לא תקציב. לכן חסרה רק מילת תודה ככה בין המילים שאתה אומר לגלגל פרויקט של 2.5 מיליון שקל ללא עירייה וללא תקציב. יש כמובן סבל מסוים של אבק, אבל הסבל הגדול של דליפות הביוב והצרות הצרות שהצבירו, ברוך השם, נגמרו לעד. וזה ההישג החשוב. הכול שכח. אתה יודע, זה לא כל כך תענוג לגור פה ליד צינור ראשי של אוסיף ידליה. הצינור הזה הוא צינור, לא עניין של תענוג, הצינור הזה לא יורגש בפועל, לא יורגש. הצינור שעבר, סיפרתי לך פעם, זה לא צינור שהיה צריך להיות מטופל באופן שטופל, אבל כרגע הונח כאן צינור שצריך לשרת את היישוב הזה עשרות שנים, עמיד בלחץ, עמיד בתנאים קוריזיביים. הכל בסדר גמור. עכשיו, דבר אחד רק צריך לומר, שתיקוני האספלט האלה הם על חשבון הקבלן, בלבד, כי החוזה הוא פאושלי, ואני לא יכול לבקש מהקבלן לעשות מעבר למה שהוא נדרש לעשות בחוזה. אוקיי, ומה... זאת אומרת, אנחנו כאן לא במצב שתעשה ותעשה ותעשה, כי אני לא יכול לשלם לו גרוש מעבר למסגרת התקציבית שבה עומד. עכשיו, אני כמובן אשכנע אותו שיש קטע קטן לפרק וזה, אבל אין כוונה כאן לסלול כביש על חשבון קו הביוב מקיר אל קיר. לא הייתה כוונה כזו וגם אין תקציב. זה ברור העניין הזה. כשיש בעיה, שיש קטע קטן שהוא מפריע ורעוע, אפשר להזיז אותו, אבל הכוונה בטיפול הוא תיקון פלאים של ביצוע קו הביוב. עכשיו, גם הנדסית חשוב לציין שקודם כל מתקנים את התלאים, ואם צריך לעשות ריפוד זה בא אחר כך ולא בשלב הזה. עכשיו, זה דליה עוספיה? הפרויקט, הקו הזה, הוא משותף לשני היישובים. דליה עוספיה. אין ספק. התושבים וכל מי שפנה אליי יודע שאני מגיב, ומגיב גם בשבתות וגם בחגים, ואתה בעצמך יודע שאני מגיב. אבל צריך גם להבין שיש גם דברים דחופים לעשות לפעמים. טוב, תבורך. תודה רבה לך, ולהתראות. שייח בוגלב. אני מקבל את דבריו בצער. אנחנו מחכים כאן מ-11:30 עד עכשיו שהוא הגיע, לאחר מהקבלן שעזב את העבודה והלך. אנחנו סבלנו כאן במשך 4 חודשים, מעל ומעבר לכל דבר. אם הוא היה כבוד המהנדס וכבוד מי שאתה רוצה, היה מוכן לגור אצלי כאן ולראות את הלכלוך, אני הייתי מרים ידיים. זה בלתי אפשרי. ביקשנו שיחתוך את החלק הזה, הוא לא יכול, בלי אישורו של המהנדס סלימן. ואם המהנדס אומר לא יכול... הוא אין לו כסף, אין לו כסף, הוא אומר, מה, כאילו הקבלן לא... זה דבר קטן. אני אמרתי לקבלן, אני מוכן לשלם. תגיד לי כמה זה ואני מוכן לשלם. נו, אז מה אתה אומר? לא להשאיר את זה. הוא אומר, בלי אישורו של המהנדס... אנחנו נגיע בשביל המוגרד ובשביל הבתים. רגע, רגע. אנחנו נתפשר כדי שכולם ירוצו אותי. ולכן אנחנו כפר השכנים, אנחנו החלטנו שאנחנו נחפור את זה בידיים ולא ניתן לאף בן אדם שלא יעבור ולא יהיה כביש מכאן. טוב. מה אתה מסוגלת שיעי? מה זה לא מפולטה? אולי כאילו? אולי כאילו? הוא הרי יוכל למהנדס אשר לי, אני בשילה. اشياء في اشياء ما بتنحملش وانا رحت للبوليس وقلت لضابط البوليس انه انا بدي سكر الشارع قال لي نحن بنعرفك كيف بتقول هيك قلت له لانه ما عدتش اتحمل تعال عندي شوف اذا بتلاقي معيش حق انا برفع ايدي اجى لهون وشاف وقال معك حق والبوليس اتصل مع عدد من مجلس هذول قاموا في شغل ولكن الشغل هذا بعده لغايه اليوم ما خلصش بيشتغلوا يوم وبيروحوا بيشتغلوا يومين وبيروحوا مش عم بيكملوا شغل
وهذا غير مقبول علينا ابدا. ولكن المسؤول الاول هو سليمان المهندس تبع المجلس. حقنا عند سليمان لانه مش عم يتجاوب وما بيصيرش بيوعد يجي وما يجيش. انا من الساعه 11:30 كنت عنده وهي لغايه هسه الساعه صارت 3:30 وانا ما تركتش المحل هون وانا استنى عم استنى. شو اربع ليس كنا بنقول 4 أشهر نحن سفالنا هون من الغبره من نحن عندنا موسم صيفي اللي هو بنبيع كراسي وطاولات وهي الشغلات. من ورا الشغل اللي هون شغلنا وقف وسفالنا وقلنا لمصلحه البلد الا نبعياه اما الفخوت يعملوا لنا الشغل زي ما لازم. هذا الشيء بيصيرش انك انت هون تشوف شغل زي هذا عم يصير وفيش حدا يجاوب معك. سليمان نصر الدين مش عم يتجاوب معك، فيش لمين تفني في المجلس المحلي، جابي اوفير كمان انت مش عم يتجاوب معنا، فيش حدا هون عم يتجاوب معنا. ابشر ابشر انك اشي تحكي انه هون تزلزل في العالم، تزلزل في الناس، فيش كيلو البشر فيش لها هون كيلو قيمه عند العالم.